הרבה נגד הפועל חדרה, קבוצות עולות תקר הדשא, חדרה עולה בהרכב כלי, לאחר שגם תמניו המורחק לא משחק, גם אבירן תורג'מן המוצב. בואו ננסה לתת לכם. הרבה זאת שתפתח במשחק. והמשחק יוצא לדרך. כדור במרכז המגרש, הרבה מנסה להניע, כדור ארוך, קרי קרמר וכחלון, נמרוד כהן, כדור ארוך, כדור מגיע לכיוון אזולאי, עבד רבח, נדמה לי שזה מספר 7. אסתי גומה, מעבד את הכדור, כדור מסוכן לערבה, ושער, שער לערבה, דקה שנייה, שער לערבה, כמה חבל. אחת אפס לערבה, כבר בדקה השנייה, חור גדול בהגנה של חדרה. במניעת הכדור בשטח שלה. חטיפה של חדרה, כדור לעבר הסיגומה, הסיגומה מתנהל לבד בינתיים, מוסר מסירה טובה וכמעט שער. הזדמנות ראשונה לחדרה, אבל החמצה של סער אזולאי. דקה תשיעית למשחק. דנין לשושן, שוב דנין מוכשל, וביתת עונשין לחדרה, מרחק של 17 מטרים משערה של ערבה. 5 שחקנים בחומה, שריקה של השופט, הסיגום הניגש לכדור, והכדור יוצא לקרן לחדרה. כדור קצר, דנין מגביה, אבל שום דבר. הרבה יוצאת ומתפרצת נוספת. כדור עומק מצוין, ושוב מול השוער לבד, והצלה של נמרוד כהן. איזה מזל, איזה הפקרות בהגנה של חדרה, פשוט שערורייה. מזל שנמרוד כהן חילץ את הכדור, אחרת היה יכול להיות 2-0 בקלי קלות. קלים לגמרי, אבל לא מצליחים לפתח התקפות. ששם, שום הוא מפגין את האיטיות שלו. כדור עומק, מגיע לאבי קרמר. אבי קרמר, לרחבה, ועוד החמצה! עוד החמצה של שר אזולאי. דקה 26 למשחק, איזה החמצה של שר אזולאי. מרחק קצת גדול מדי, אפילו יותר מ-20 מטרים, 25 מטרים מהשער.
דקה 33, שהסיגומה ניגש לכדור. סיגומה ניגש לכדור, ביתה והכדור מעל השער. גם שחקנים שעולים מהספסל חייבים להוכיח את עצמם. ובואו נקווה שלא יצא כלום מהביתה הזאת. כדור מאוד מסוכן. השופט מרחיק את החומה. ונמרוד כהן מאגרף את הכדור. חדרה יוצאת מההתקפה הזאת. כרטיס אדום נוסף אזולאי על סף שריקה לסיום המחצית הראשונה. חדרה מתפרקת לגמרי לאחר עבירה גסה של שר אזולאי. שריקה לסיום המחצית הראשונה, 1-0 לערבה, וגם מקדמה של שחקן עודף, ויהיה לנו קשה מאוד לחזור.